מה, המשחק השקט בלא אמרו לי? אתה היום שוב איזה פאש להם השיפוצניק הזה. אוקיי, הבנתי. מה אתם אומרים שאני אלמד את המשך המשנה מאתמול? אפשר. יש לי סיפור ארוך עם הבן שמחון הזאת. כבר הרבה זמן מסתובבות שמועות, שיש איזו מגילת נחושת, שמסתתר מאחורי איזה סוד גדול. נראה לי שזאת המגילה שהיא מצאה. אני צריך שתביאו לי אותה. נו, הבנת החלקים? איך הספקתי? בקושי חצי דקה הייתה לי שם. מה, כמה זמן לוקח להכניס כמה חלקים לתוך כיס? אתה רצית שאני אהיה עיוור. אז עד שמיששתי הכל הוא כבר הגיע. אני לא מאמין, כאילו עיוור, כן. כמו די, תודה. ממש מפחדת שאבא ואמא עומדים להתגרש. אביגיל, אמרתי לך כבר, את מגזימה. כן, גם נועה חשבה שהיא מגזימה. עד שיום אחד ההורים שלה קראו לה לשיחה חשובה וסיפרו לה. האמת שמבחינה סטטיסטית, כ-27% מאחוזי הגירושים הם בגלל שיפוצים בבית. דווקא אתמול והיום היה מה זה כיף שלמדנו ביחד. חייבים לעשות משהו, נועם. אסור שזה יקרה. יומני שלום. נועם אומר לו שזה מצחיק לעשות יומן מצולם. שכל הקטע של יומנים, שכותבים אותם במחברת אישית, בלילה, עם פנס מתחת לשמיכה. אבל אני דווקא חשבתי שזה מה זה מגניב, לא יודעת, יומן דיגיטלי וזה. ממש שלא מגניב, זה מה שקורה אצלנו בבית בזמן האחרון. ההורים שלי כל הזמן רבים בגלל השיפוצים האלה. וזה מבאס בטירוף. והאמת שזה גם מה זה מלחיץ. הכל התחיל מזה שאבא שלי רצה לשפץ בעצמו. שזה ממש חמוד מצידו והכל, אבל מסתבר שזה לא ממש הצליח. אמא שלי התחילה לאבד את הסבלנות וזה. קיצר, אחרי כמה תקריות, בוא נאמר, די מצערות, אבא שלי ויתר על הרעיון, והם החליטו שיביאו שיפוצניק מקצועי. אז אתמול אמא שלי סגרה עם נגר שיבוא להרכיב את הארון מטבח למטה. הם סגרו על מחיר, והכל היה נראה בכיוון טוב. הנגר הגיע על הבוקר והתחיל לעבוד. באמצע העבודה, לא ברור למה, הנגר הזה החליט שנמאס לו, פשוט לקח את הדברים שלו והלך. אמא שלי חזרה הביתה, וראתה שהארון חצי מפורק, והבן אדם נעלם. אז אמא קראה לאבא, ושאלה אותו, איפה הנגר? הוא לא ידע, כי הוא היה עסוק בעבודה שלו, ולא שם לב. אמא שלי התקשרה לנגר לשאול אותו מה קורה. הוא אמר לה שהעבודה הרבה יותר מסובכת ממה שהם סיכמו, והוא לא מוכן להמשיך ככה. ואז אמא שלי כעסה על אבא שלי, על זה שהוא לא שם לב שהנגר הלך. ואבא שלי אמר שהוא היה מורכז בעבודה. קיצר, קיוויתי שהדברים יסתדרו. נהיה עוד יותר בלגן. אביגיל, כמה פעמים אמרתי לך לא לקחת לי את הטאבלט. בסדר, לא היית פה, לקחתי לכמה דקות, מה יש? תקשיבי, חשבתי על הקטע הזה, שקוראים לנו כל מיני דברים בבית, וזה דומה למשנה. אז אני עכשיו מפתח אפליקציה, שאתה כותב סיפור, אפילו סיפור שאתה סתם ממציא, והאפליקציה יודעת להתאים למשנה. וואו! מה הולך פה? זה המשנה. אביגיל! אביגיל! קרה משהו? תגידי, מה צעת מקודם בטאבלט? אתה הסתכלת על זה? אבל אמרתי לך לא להסתכל. לא הסתכלתי. תקשיבי, באמצע שאני עובד על האפליקציה שלי, פתאום זה עושה חיפוש על ההקלטה שלך וכותב לי שהמשנה הותרה. מה? מה שאת שומעת, איזה אפליקציה סדונית. נראה לי שאני אוריד אותה. תראה רגע. רגע, בהקלטה אני סיפרתי על מה שקרה עם הנגר שהבריז באמצע בכל הבלגן הזה. אולי האפליקציה הזאת התאימה לזה משנה. אז זאת אומרת כאילו שהאפליקציה יכולה להתאים משנה גם מתוך ההקלטה שלך? אין לי מושג, שהוא קצת הזוי, אבל... דווקא נשמע מגניב. איזה משנה עלתה? הסוחרת, האומנין, וחזרו בהן ידן לתחתונה. אם בעל הבית חוזר בו, ידו על התחתונה. זה קשור למה שקרה? אין לי מושג, צריכים ללמוד את המשנה. אוקיי,
אז דבר ראשון, בוא נקמדד אותה. הסוחרת האומנין וחזרו בהן, זה נראה לי כמו מקרה. כן, זה גם דומה למקרים במשנה הקודמת. גם אם בעל הבית חוזר בו, זה גם נשמע כמו מקרה. תצבע אותו. לא יודע מה זה אומר, אבל ידן על התחתונה וידו על התחתונה, זה נראה לי כמו הדינים של המקרים. יפה, זה היה פשוט. יש פה שני מקרים ושתי דינים. זה דומה למשנה הקודמת. אולי נלמד עם אבא ואמא. נראה לך שהם ירצו. למה לא? היה מה זה נחמד אתמול שלמדנו ביחד. אבניהו מספריים, המנצח בין השתיים, 1, 2, 3. לא, תעשית אחרי הזמן. עוד פעם. אסה. מה קורה, מנחם? מני. לא שמעתי מכם כלום. הכל דבש. מיפינו כבר את האזור, עשינו סריקות, ביצענו אפילו חדירה לזירת האירוע, הכל בשליטה. מנחם, אל תמסמס אותי במילים יפות. מתי החלקים אצלי? מתי? מחר? מצוין. אני מחכה. איך אמרת לו מחר? איך מחר? איך? תגיד לי. מה קרה לך? אתה יודע באיזה לחץ הוא היה? אז מה? אבל תן לנו איזה יום, יומיים להתארגן משהו. מה נעשה עכשיו? תגיד לי, מה, יש לך תוכנית אתה? ברור שיש. מה אתה חושב שאני סתם זורק מילים באוויר? חשבתי שכן. חלילה וחס, יש לי רעיון פצצתי. טוב, לפחות בזכות כל הפשלות שקורות לנו עם השיפוץ במטבח, אנחנו זוכים ללמוד תורה. זהו. הנגר? כן. אולי הוא יתחרט ורוצה לבוא לסיים את העבודה. כן, שלום. לא, אני אמרתי לך שאני לא מתכוונת אתה נעלמת באמצע העבודה. לא, זה בדיוק מה שסיכמנו. מה פתאום חצי? מה אני אמורה לעשות עם חצי ארון? טוב, תן לי לדבר עם בעלי, אני אחזור אליך. מה הוא אומר? הוא אומר שהוא עשה חצי עבודה, ולכן מגיע לו חצי מהסכום. מה זה, אין לו בושה? טוב, בואו נלמד את המשנה, ואחר כך נחליט מה אנחנו נעשה איתו. אוקיי, אני רואה שהמקרה הראשון זה הסוחרת האומנין וחזרו בהן. זה נשמע מאוד דומה למשנה הקודמת שלמדנו. לפי מה שבדקתי בפירושים, במשנה הקודמת דובר על בעל הבית או הפועלים שביטלו את העבודה עוד לפני שהיא התחילה. ואז יש שאלה אם זה גרם נזק או לא. נכון, אבל במשנה שלנו מדובר על פועלים שהפסיקו את העבודה באמצע. נשמע מוכר. וואי, זה ממש כמו שקרה עם הנגר. כן, זה באמת מתאים למקרה שלנו. והדין במקרה הזה ידן על התחתונה. לפי מה שאני זוכרת שלמדנו, אז ידן על תחתונה, זה אומר שהם צריכים להפסיד מהמצב. נו, אז זה אומר שלא צריך לשלם כלום לנגר הזה. זה באשמתו, הוא לא הרכיב את הארון. לא כל כך מהר, אביגיל. לפי מה שזכור לי ממה שלמדתי, זה קצת יותר מורכב. מה מורכב? אמרתם שהארון לא מורכב. הארון לא מורכב, המצב מורכב. הארון חצי מורכב. המצב מאוד מורכב. בכל מקרה, הדין אומר ידן על התחתונה, שזה אומר שאם יש ויכוח בין הפועל לבעל הבית, מכיוון שהפועל הוא זה שהפסיק את העבודה, זה אומר שאם יש עניין כספי ביניהם, הפועל יפסיד מהעניין. במקרה שלנו, כשהנגר עשה חצי מהעבודה וסיכמתי איתו שאני משלמת לו 2,000 שקלים על העבודה, אז אני צריכה לשלם לו 1,000? כן, הוא עשה חצי מהעבודה. יש כוח. אבל אני תקועה עם חצי ארון. איפה נמצא עכשיו מישהו שיסיים את העבודה? אמא, תביאי עוד מישהו ב1,000 שקל, וככה יוצא ששילמת 2,000 שקל, כמו שתכננת. אם אני אמצא מישהו ב1,000 שקלים, זה יהיה טוב. אבל אתם יודעים איך זה, כשמביאים בעל עבודה נוסף להשלים משהו שמישהו אחר התחיל, זה בטח יעלה לי הרבה יותר. אז אמא, אם את באמת תמצאי, נגיד, מישהו שיסכים לגמור את העבודה ב1,300 שקל, נגיד. כן. אז מה, זה שאנחנו מפסידים. בהתחלה היינו צריכים לשלם רק 2,000 שקל, עכשיו 2,300, כל העבודה. נכון. אני אמורה לזרוק 300 שקלים בגלל שהנגר הפסיק את העבודה באמצע? אתן צודקות. בכל מקרה, אנחנו לא אמורים להפסיד. בגלל זה המשנה אומרת, ידו על התחתונה. אם הנגר השני ירצה באמת 1,300 שקלים, אז הנגר הראשון יקבל רק 700 שקלים. נשמע הגיוני, אנחנו לא אמורים להפסיד בגללו. לא אמרת שיש לך תוכנית חדשה? אמרתי. אז למה זה מרגיש לי בדיוק כמו אתמול? היום אני אהיה העיוור ואתה הרואה. אני העיוור ואתה הרואה. אני העיוור ואתה הרואה.
אתה עיוור ואני אורי. בדיוק, נבקש כוס מים, ניכנס לדירה, ואז אני, מורדי, אני אביא את החלקים של המכונה. הבנת? כמו אתמול, רק הפוך. כמו אתמול, רק הפוך. בדיוק. מקווה שישחרר יותר מחצי שקל היום. שוב אתם? יא רבנן. טוב, אני הולכת לקרוא לאבא שלי. רגע, אפשר בבקשה כוס מים? בסדר, בסדר. אם יש קולה יותר טוב. בסדר. בבקשה. סליחה? מה קורה פה? זה חדר פרטי, תצא בבקשה. סלח לו, אדוני, הוא עיוור, הוא איבד את הדרך. זה לא אתמול אתה היית עיוור? מה? כן, לא, אתמול אנחנו התחלפנו. אני נכנסתי לדמות יותר מדי, אז היום הוא אני לא יודע מה קורה פה, אני מבקש בבקשה שניכם לצאת מפה. שניכם לצאת מהבית. נו, יש את החלקים. לא היו שם. אבל אמרת שהם על השולחן. אתמול הם היו על השולחן, היום הם כנראה שמו אותם באיזה ארון או משהו. מה זאת אומרת? אתם עדיין פה? תודה, כבוד הרב. הנה תעודת אחריות. מוזרים הקבצנים האלה? וואו. איפה היינו? אמרנו שאם הפועל הבריז באמצע העבודה, אז ידו על תחתונה. הוא זה שיפסיד תמיד, אם יש ויכוח לגבי תשלום. זאת אומרת, במקרה כמו המקרה שלנו עם הנגר, שהוא הפסיק את העבודה באמצע, אז אם יבוא נגר אחר במקומו, שיבקש 1,300 שקלים על המשך העבודה, אני אשלם לנגר הראשון רק 700 שקלים, ובסך הכל 2,000 שקלים, כי אני לא אמורה להפסיד בגלל שהוא הבריז. רגע, אבל אם נמצא נגר אחר, שיסכים לעשות את העבודה נגיד ב-800 שקל, אז אנחנו נצטרך לשלם לנגר שהבריז 1,200? מה? קצת הסתבכתי פה. למה שנשלם לו 1,200? הרי אמא סיכמה איתו שמשלמים לו 2,000 שקל על כל העבודה. אז אם הנגר החדש ירצה רק 800 שקל, הנגר הראשון יכול לטעון שמגיע לו 1,200. מה פתאום? זה נשמע לי ממש חוצפה. אחרי שהוא הבריז, למה שהוא ירוויח יותר כסף מזה שמצאנו מישהו יותר בזול? את צודקת, אביגיל. באמת, כמו שאמרנו, ידו של מי שחזר בו, במקרה שלנו, הפועל, תמיד על התחתונה. הפועל לא ירוויח יותר, הפועל הראשון לא ירוויח יותר בגלל הפועל השני. אם בעל הבית מוצא פועל שיעשה את זה ביותר בזול, בעל הבית ירוויח. הפועל הראשון יקבל את מה שמגיע לו עבור מה שהוא עשה. טוב, אז אני ממש מקווה שתמצאו נגר בפחות מ1,000 שקל, ככה לפחות נרוויח מכל הבלגן הזה. נכון. טוב, יאללה. ואז ההמשך של המשנה. כן. אם בעל הבית חוזר בו, ידו על התחתונה. זה נשמע שזה אותו דבר רק הפוך. אם באמצע העבודה, בעל הבית חוזר בו, ומפטר את הפועלים, אז הוא זה שלא עומד בהסכמים, אז ידו על התחתונה. הוא זה שיפסיד. נכון מאוד. זאת אומרת שאם למשל במקרה שלנו, אני הייתי זאת שמפטרת את הנגר, ומביאה תחתיו נגר אחר, אז הייתי צריכה לשלם לנגר הראשון על חצי עבודה 1,000 שקלים, ולנגר החדש, שאם למשל הוא מבקש 1,300 שקלים, צריכה גם לשלם לו את המחיר הזה. זאת אומרת שבסך הכל הייתי משלמת 2,300 שקלים. מה? אתם תשמעו, החישובים כאן, נראה לי קצת מסובך. אבל בסדר, נראה לי יש כאן כאילו כלל פשוט. מי שלא עומד במילה שלו ומפר את ההסכמים, צריך לשלם על זה. נכון מאוד. צדקה! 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 קמצן. מה אתה עושה? חשבתי שאם אנחנו לא מוצאים מהם שום דבר, לפחות נוציא מהתחפושת הזאת משהו. מני, תתרכז, אנחנו צריכים להיות מרוכזים בלבד בלהוציא את המגילה הזאת מהבית שלהם, כי לאסה, כבר תכף אני אומר לך, נגמרת הסבלנות. מני, תקשיב לי טוב.
לרוץ ללמוד משנה. שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מאירה אך משונה, מעליבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובוא שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דף